עד סיציליה נסענו בשביל לבדוק עבורכם את ההונדה ADV 350 החדש. קטנוע האורבן אדוונצ'ר, כמו שהונדה קוראים לו, שיצא בעקבות ההצלחה הגדולה של ה-XADV אחיו הגדול, ה-XADV 750, שזכה אצלנו כאופנוע השנה בשנת 21. הונדה לא התעלמו מההצלחה של ה-XADV והביאו לנו את ה-ADV. אז מה זה בעצם? הקטנוע הזה, שהונדה כאמור קוראים לו אורבן אדוונצ'ר, זה פורצה 350, שהגביעו לו את המתלים, יש לו זוג בולמי גז מאחורה, מתלה הפוך, שואה, 37 מילימטר מלפנים, אבל גם שמקבל זוג משולשים שמחברים אותו לאופנוע, כמו באופנוע. יש לו את אותו מנוע של 330 צמ"ק, כמעט 29 כוחות סוס, יש לו את אותם מידות גלגלים, הג'אנטים יותר קלים, והצמיגים הם בחתך ריבועים שמאפשר לו קצת לנסוע בשטח. יש לו את אותו אבזור עשיר של ההונדה עם נורות לד, מפתח קרבה, תא מידן נדיב מתחת לכיסא, פה הוא מגיע עם ארגז מקורי. יש לו משקף קדמי מתכוונן, לא חשמלי כמו של הפורצה, צריך למשוך ככה ולהעלות אותו, להוריד אותו. המשקף נותן הגנת רוח מינימלית כי בכל זאת זה אופנוע שמכוון יותר ללוק האדוונצ'רי. אז האם זה באמת אורבן אדוונצ'ר? לדעתי הוא לא אורבן ולא אדוונצ'ר. הוא לא אורבן כי הוא לא קטנוע עירוני. אפשר לנסוע איתו מדן ועד אילת, בהרכבה, עם ציוד והכל. הוא נוח, יש לו מספיק כוח. אפשר לנסוע איתו למרחקים ארוכים בלי להתעייף, הוא ייתן לכם כל מה שאתם צריכים. אז אורבן הוא לא אדוונצ'ר, תראו, יש לו יכולת שטח. נסענו איתו קצת בשבילים, המתלים גבוהים, קשיחים, סופגים היטב, ושוב, אפשר קצת לרדת איתו בשטח, אבל עדיין לא ממש אדוונצ'ר בעיניי, זה קרוס אובר קלאסי לפי ההגדרה. קטנוע כביש, קטנוע מנהלים רגיל, שהגביעו אותו קצת, נתנו לו מראה בהשראת ה-XADV, והוא מוצלח בפני עצמו. הקטנוע יש לו התנהגות כביש מאוד טובה, גם בכבישים מפותלים, בכבישים בסיבובים, ההבדל בשלדה, במזלג הקדמי מורגש, בעיר קצת יותר גבוה, אבל עדיין אפשר להגיע לרצפה ולשבת קצת יותר גבוה מעל מכוניות, יש לו למנוע 350, פה לפורצה מספיק כוח בשביל עקיפות, בשביל מה שצריך בעיר, ועכשיו גם יותר קל לעלות או לרדת מדרגות או לנסוע מעל פסי האטה בלי להאט, אבל תאטו, כן? יש בו כמעט כל הפינוקים של הפורצה, כמו המתלים קצת יותר קשיחים, יש לו מסך מודרני מקדימה, קישוריות לאפליקציית בלוטוס, כל השליטה היא כמובן מצידו השמאלי של הכידון, זה דווקא רואים. סך הכל יש פה קטנוע שכיף לרכב עליו. נסענו פה היום נסיעה ארוכה בהרים, בכבישים מפותלים, בבין עירוני, בעירוני, בהכל, הוא מרגיש כמו בבית, נוסע טוב, פחות מפנק ופחות מרפד מהפורצה, אבל נותן בראש, קטנוע ספורטיבי, כיפי ופשוט תענוג. בסך הכל לא בהרבה יותר יקר מהפורצה, מחירו 41,223 שקלים על הכביש. מי שרוצה את הטוב ביותר עם מראה וגם קצת יכולת של שטח לקבל את ה-ADV 350, קטנוע קרוס אובר מוצלח מאוד מבית הונדה.